חיפושית וצו, כתבה ריקי זקן. חיפושית וצו נפגשו ביום שרב. השמש צחקה לה שם למעלה, והחום הכבד לא הפריע לחיפושית ולצו לצאת לטייל. הם נפגשו על שפת הדשא, מתחת לברושים, שיחקו עם מצטרובלים, והרגישו צועלים. חיפושית וצו על הדשא מתגלגלים, השמש שם למעלה שומעת אותם צוחקים, והשמש נשיקות שולחת לצו וחיפושית. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה. הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה. השמש תבשר שהגיעה העונה. היא תצא ותצחק שם למעלה, תפזר עננה. כן, חיפושית וצו ידעו שהגיעה העונה. ובלילות קרירים של סתיו, חיפושית חושבת על צו, והאם צו כמוה מחכה לקיץ עכשיו? מה עושה צו בסתיו? והאם הוא מתגעגע אליה כמו שהיא אליו? האם בלילות קרירים של סתיו מחכה צו לקיץ? בלילות קרירים של סתיו הצו בעיקר שוכב על הגב, מסתתר בשריון, מתחמם בתוך גרביים, מחכה שהשמש תטפס גבוה לאמצע השמיים, ושוב יוכל להיפגש עם חיפושית הפצפונת, והם ישחקו על הדשא תופסת. בלילות קרירים של סתיו, חיפושית וצו מחכים ליום שרב. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה. הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה. איש עם כלב, כתבה ריקי זקן. שדה של עננים בשמיים, ואיש עם כלב יוצאים לטיול בשניים. והשחר מפציע, השמש בקרוב תגיע. האיש חולמני מביט בשדה של עננים, וכלבו קופץ שמח, צועד צמוד לאיש ולא בורח. השחר נפרד מהירח, הכלב עובר משיח אל שיח, מרחרח. ואיש חולמני מבקר בשדה של עננים, מענן לענן, מדלג ומבין, אין סוף לעננים. וכשאלו יתפזרו, יבואו אחרים. אין סוף לשמיים, אין סוף לעננים. אלה והכבשה, כתבה ריקי זקן. ליד כבשה ישבה אלה, כי הייתה לה
שאלה. זו הייתה שאת צהריים, והכבשה ביקשה רק לנמנם. ולמרות הכל, אלה רצתה לשאול. שאלה אלה את הכבשה. האם כבשים? האם הם סורגים לפעמים? כי גם אלה רוצה לסרוג לסוודר, שיחמם אותה בחורף. ואולי גם תלמד לסרוג צעיף, לחסות בו את האורף. הכבשה העייפה הקיצה, בריסיה מצמצה, וצחקה בקול גדול, ואלה לא הבינה, ומאוד רצתה לשאול. שתענה כבר הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי צמר מייצרים בשפע, והאם לסרוג יש לכבשים את הידע? כי גם אלה רוצה לסרוג כובע צמר, ופונפון לו מחייך, שיחסה לה את האוזניים, שיטפטף לו גשם משמיים, כי חורף מתקרב. אמרה הכבשה לאלה, טוב בסדר, אלמד אותך לסרוג סוודר. ובתמורה, את תהיי לי חברה. ציפור בקצה ההר, כתבה ריקי זקן. עמדה ציפור בקצה ההר, המתינה שיבוא מטר. מקצה ההר השקיפה הציפור, השמש באה לנשק לה במקור, ונחמה, אמרה המטר, יגיע עוד זמן מה. השמש לחשה לציפור באוזנה, אני מסתובבת מעונה לעונה, והשמש מעט התלוננה על הענן, אמרה השמש לציפור הקטנה. הענן בא לו פתאום, נעלם החום, נדמה כך פתאום, והציפור שאלה, האם הענן יגיע היום? כי כאן עומדת בקצה ההר, ממתינה שיבוא מטר. והשמש לא יודעת אם היום, אם מחר, הענן לה לא אמר, מתי יביא מו מטר. לפעמים בענן רק להסתיר, טס על גבי רוח ביום סגריר, מביא משב קריר. מתנער וממשיך למקום אחר, וציפור קטנה בקצה ההר רוצה שישאר. שואלת ציפור מקצה ההר, מתי יגיע המטר? כשיבוא המטר, תנדוד הציפור מאזור הקור, היא תעוף מהר ותמצא אר אחר. מקצה ההר תשקיף ציפור, השמש תנשק לה במקור, ותספר על ארצות הקור.
חילזון וחיפושית. כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים. הוא מתח משושב, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת. נעים מאוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים, חילזון וחיפושית שם, מטיילים. וקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה. נסיך על הירח. כתבה ריקי זקן. כבשה אחת בשדה ביקשה בכל כוחה, קח אותי איתך. כי הבית ראה, אמרה הכבשה, חבריי הכבשים ישנים, בוא נלך לטייל פן העיר, אם תרצה קח אותי איתך לעיר. כבשה קטנה שובבונת, לא נרדמת הקטנטונת, והיא רצה בטלטלי המקפצים, ואני עושה לה עם האצבע כבשונת שקט, פן העיר את האחרים. ומה פתאום ואיך קרה שכל הכבשים נרדמו ואת ערה? ספרי כבשונת, מה קרה? סיפרה הכבשה שהיא התעוררה, ראה משמיים, הקפיץ אותה נורא, ראתה את חבריה, הכבשים, לצד השני מתהפכים, ובשינה עמוקה ממשיכים. אמרה הכבשה, גם אני מהרעם שכחתי, ודע לך מהרעם כלל לא פחדתי, הרעם רק העיר אותי, אז התעוררתי. בא, נלך לטייל, מבקשת הכבשה. נלך פן העיר, אם תרצה, קח אותי איתך, לעיר. ואיך תסתדרי בעיר כבשונת, העיר גדולה, ואת קטנטונת? טוב, הסכימה הכבשה, שנשאר, ביקשה, ספר לי, ספר, מדוע אתה ער? הבית, חבריי הכבשים ישנים, ספר בשקט, בן העיר. אחר כך אם תרצה, קח אותי איתך, לעיר. אמרה הכבשה שיש לה חשק לשיר. ואני אומר לך כבשונת, זה זמן מנוחה, הצטרפי לחברייך, ונומי לך. בינתיים אספר לך על נסיך קטן שהלך והלך עד שהגיע לירח. מה מצא לו נסיך קטן על הירח, והאם הירח צוחק? שאלה הכבשה עם פה מפעק. על הירח, בשביל הכוכבים, מצא לו שם נסיך, חברה אמיתית. על הירח, מאחורי העננה, נסיך מצא כבשה קטנה. והוא כתף לכוכב, ונתן בידה, והלך, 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 על הירח. Thank you.
חלום על ים. כתבה ריקי זקן. גל בלשבת תחת הצמרת של עץ התות, על ענפים נשען לו נח, מצמרת חלם על הים. באמצע החלום שמע, סליחה, סליחה, אני חצי מבושל, עולה לי החום, אני מעט מבולבל. גל ראה במו עיניו דק קטן קופץ מול פניו. שלום דג חמוד, האם הלכת לאיבוד? אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. כעת אני ער, במקום אחר מצאתי חבר, תגיד שאתה עוזר, הכל פה חול וחול, למצוא את האוקיינוס, אינני יכול. אמר הדג לגל, בבקשה, קח אותי לאוקיינוס הכחול, אם אתה יכול. בדרך תספר לי על צמרת עץ התות, ואני אספר לך סוד כמוס על האוקיינוס. הוא אף פעם לא נרדם, והשקט שם מושלם. אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות, חלמתי על צמרת עץ התות. לא נורא דג חמוד, אמר גל לדג, אתה לא אבוד, האוקיינוס קרוב, ובעוד דקותיים תצלל עמוק בתוך המים. ואני אחזור לשבת תחת צמרת עץ התות. בשפת הים נעים, אהיה שלום דג, כאן אנחנו נפרדים. אמר הדג, להתראות, תודה רבה, היה לי די, אהיה שלום וביי. מדוזה סגולה. כתבה ריקי זקן. בים שחור שוחה מדוזה סגולה. גל בא גל עבר, וראשה סחור סחור סחרחר. שוחה מדוזה סגולה עמוק בים השחור, ועולה צוחקת עגולה. ואני רוצה להתקרב, לגעת בה, להיות חבר. בחיוכיה עגולים, חבריה בין גלים. והעוקץ נשאר איתה, אף פעם לא עזב אותה, הוא שלה, של המדוזה הסגולה. שוחה עמוק בים שחור ועולה, ואני חבר לה מרחוק כשהיא עולה וכשהיא צוללת עמוק. מחול דבורים. כתבה ריקי זקן.
בבוקר זורח נפגשו דבורי ודבורה על פרח ופצחו במחול שמח. מזמזמות סימפוניה ישנה בלי יצירה, פוצחות במחול הדבורה. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. בלבוש צהוב שחור, רוקדות את מחול האור, מעיפות על הנפור, שישאר רק הכחול, ממשיכות את המחול. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. הבוקר זורח, הוא מושלם. אגם בים, כתבה ריקי זקן. הנה באה הרוח ובאים עגלים, על חול חם יושבת אגם, שרה עם ציפור שיר לים. הציפור מותחת כנפיים ואגם עומדת על הראש, ציפור קרובה ללחיים, מנשקת את אגם בלי לחשוש. והכלב של בלה השכנה גם רוצה לנשק, מתקרב על ראשה אי הפוך של אגם, נותן בלחי לק. מתגלגלת אגם על החול החם, שרה עם ציפור שיר לים. הנה באה הרוח ובאים עגלים, ציפור עפה בשמיים חסרת מעצורים. גם אגם רוצה לעוף על גב ציפור אל השמש היפה, אך הציפור עפה את אגם לא שאלה, כאילו השמיים רק שלה. כמה אגם לקפוץ גבוה, לשבור גל, מותחת ידיים, גבוה למעלה, עד כמה שאפשר. צועקת לשמש, שילחי לי כנפיים, אם יהיה לך מותר. צוחקת אגם, צחוקה, מנשב עם הרוח, שובר גל, מלוח. ועוברת הציפור, מנשקת בלי לחשוש, ואגם עומדת על הראש. על גב גמל, כתבה ריקי זקן. הנה הגמלים במדבר, הם צועדים, יש להם דבשת, אותה אינם רואים. ואם ירשו לי ויהיה מותר, ניסע כולנו יחד למדבר. אשב על גב גמל ואתבונן על הכל מעל. והכל סביב רק חול וחול, ואומרים לי להחזיק חזק, אסור ליפול. הנה עוד גמלים במדבר עוברים, תמיד נחמד לפגוש עוד חברים. אולי
לכולם אותה המטרה, להגיע אל נווה המדבר עם דקל ונהר. אם ירשו לי ויהיה מותר, אבנה כאן אוהל ואני נשאר. זנב כפול לחתול, כתבה ריקי זקן. התעורר בבוקר החתול, החליט מהיום הוא רוצה זנב כפול. ומה פתאום רוצה חתול, פתאום ביום אחד זנב כפול? זה נשמע כמו בלבול, אמרו לו חבריו, ראה זהו המצב, רק אחד הוא הזנב. ולא היום, אף לא בעוד יומיים, יהפכו לשניים. זנב כפול זה תעלול, מה פתאום חתול? אין לאף אחד זנב כפול. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון ורוח באה בססון, הביאה אימא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ועפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר.